ערב טוב ושלום רב לכם, אנחנו עם המהדורה המוקדמת. יממה נוספת בתחלואה נמצאת במגמת עלייה. למעלה מ-1,500 נדבקו ביממה האחרונה בישראל בנגיף הקורונה, ובמערכת הבריאות נשמעים קולות על החמרה בהגבלות. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקום ראשון, ערב טוב. שלום, ערב טוב, הלל. אז על מה אנחנו למעשה מדברים? לאחרונה שמענו ממש לפני כשעה קלה את מנכ"ל המשרד מדבר על החמרה בהגבלות. עד כמה הדבר שריר וקיים, ועד כמה באמת הוא קרוב? למעשה, עד עכשיו כבר 10 ימים שקבינט הקורונה לא התכנס, ומכאן גם שאין החלטות או המלצות לגבי החלטות אפשריות שיש לעשות לנוכח העלייה המשמעותית במגפה. אנחנו יכולים לומר שכבר בשבוע האחרון, בממוצע של שבועי, בשבוע, שבועיים האחרונים, אנחנו עומדים על כ-1,000 נדבקים חדשים ביממה, בממוצע. אפשר להניח שבשבוע הבא כבר נעלה ל-2,000 נדבקים. זו המגפה, אלו הנתונים, אנחנו כבר מכירים ויודעים איך היא עובדת. ובכל אופן, ממשיכים כרגע בהקלות, גם בבתי הספר חטיבות הביניים, שיתחילו ללמוד בשבוע הבא, וגם במתווה של הקניונים שעוד הוא נמשך, ובכלל פתיחת המסחר נדמה שכבר כמעט ואין במה להקל יותר על המגבלות תחת התו הסגול כמובן. ובמערכת הבריאות דורשים עכשיו לא רק שלא להקל, אלא להתחיל לחזור ולהגביל, צמצם, אפילו מזהירים שצריך לסגור את חנויות הרחוב. יאיר, אז אנחנו כאמור בתחילתו של גל שלישי, וכמו בתחילת הגל השני, הססנות בקרב מקבלי ההחלטות על סגירה לפחות חלקית של המשק. כן, למעשה בוודאי אנחנו נמצאים כבר, כמעט אין חולק שאנחנו נמצאים בגל השלישי. כרגע עדיין הגל השלישי הוא מתחיל ונראה בעיקר בצפון, בעיקר בכפרים וביישובים בחברה הערבית, וזה מה שמדאיג כעת. אם למעשה הממשלה, המדינה, מערכת הבריאות ומערכת פיקוד העורף, מפקדת אלון, לא יצליחו לעצור את המגפה באזור, את ההתפרצות שלה ביישובים ובכפרים הערביים, סביר להניח שהיא תגיע מהר מאוד גם למרכז הארץ ולאוכלוסיות נוספות. גם אנחנו יודעים לומר שכבר רואים ניצנים של עלייה בתחלואה בחברה החרדית, שעד כה לא הייתה נראית תחלואה ניכרת בה, עלייה במספר המאומתים, כך שנראה שככל שנוקפים הימים ואנחנו ממשיכים במדיניות החוסר תגובה לנוכח העלייה, אנחנו נפגוש יותר ויותר במספרים גדולים. אנחנו גם מכירים עלייה בקרב נדבקים בצוותים הרפואיים, שזה אולי באמת אחד הסממנים המרכזיים לכך שהתחלואה חוזרת. הערכות שלך לקראת איזה ימים בדיוק אנחנו הולכים? עדיין לא הגיעו הנתונים, חשוב להזכיר ולציין, שבעצם הביאו התוצאות של פתיחת הקניונים, של חזרה ללימודים של ילדי התיכון וגם ילדי בתי ספר היסודי. את האימפקט לדבר הזה אנחנו נראה רק בשבועות הבאים. כן, למעשה גם אנחנו לא יודעים בכלל מה היו התוצאות של אותם אירועים, וגם קשה לנו לשים את האצבע ולומר מה השם, מה הקטליזטור שהוביל לעליית הגל השלישי החדש. יכול להיות שזה גם החזרה מחול, העובדה שאנשים רבים, בעיקר בחברה הערבית, חוזרים מטורקיה, מדינות אדומות, שהם חולים בקורונה ולא מקפידים על בידוד כפי שמתחייב מהחוק, כי אין אכיפה מספקת בנושא, כך שקשה עדיין להציב על מה המקור של התחלואה. אבל אפשר לומר, בגל הזה לפחות, במשרד במערכת הבריאות ובממשלה בכלל מכירים בנחיצות של מערכת החינוך, כך שאולי דברים אחרים ייסגרו, כמו מגבלות על מסחר, תנועה, תעסוקה וכדומה, אבל מערכת החינוך היא לא הראשונה שתיסגר. אז לסיום, באמת השאלה שכל הזמן חוזרת על עצמה, דוח אמן אומר שיש בעצם להחזיר הגבלות, אבל במערכת הפוליטית יש מי שעדיין לוחץ לפתוח ולשחרר, ובעצם מתעלם מחזרת התחלואה. מי הפעם יכריע בסוגיה הזאת? ושוב פעם, הקרב שאנחנו מכירים כבר מהגל הראשון, מהגל השני, וכעת גם מהגל השלישי, משרד האוצר שדורש להמשיך במידה הקניונים ולהמשיך הכל כרגיל, גורמי הכלכלה כמובן דוחפים לפתוח ולפתוח ולפתוח, שבמשרד הבריאות שואפים לסגור, זאת אומרת, מודאגים מאוד מהתחלואה ומבינים שככל שאנחנו פותחים יותר, כך רואים יותר עלייה בתחלואה, ומה שקורה עכשיו למעשה, פתחנו, ראינו על העלייה בתחלואה, אנחנו ממשיכים לפתוח, נשמע מוכר, לא? כן. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, תודה רבה ששוחחת איתנו. בבקשה. ועכשיו אנחנו עוברים לנושא הבא. לפני דקות אחדות מוציא היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט את ההודעה לפיה הוא משיב לבג"ץ שאין להתערב בחוק יסוד הלאום, אותו חוקקה הכנסת הקודמת כמובן. איתנו על קו הטלפון כעת עורך הדין שמחה רוטמן. שמחה, ערב טוב. ערב טוב. האם זה בשורה של ממש ואביחי מנדלבליט ביחד עם בגץ?
הפעם לא התערבו בהליך חקיקה? טוב, אז כמובן שאין תקדים להתערבות בחוק יסוד מטעם בית המשפט העליון. אפשר כמובן לדבר על כך שבית המשפט אמר הרבה אמירות מאוד בעייתיות בתחום הזה, אבל הוציא צווים על תנאי, וכדומה, אבל לא בפועל התערב. בעוד שבאמירה של הכנסת, וגם זה כבר נאמר בצורה מאוד מאוד ברורה, צריך לזכור בעתירה הזאת אחד המשיבים, ולמעשה המשיב העיקרי בהקשר הזה היא הכנסת. ליועץ המשפטי לממשלה, גם אם הוא חושב שחוק היסוד הוא לא תקין או כן תקין, אין לו שום, לא אמור להיות לו שום מעמד בנושא, מי שיש לו מעמד בנושא זו הכנסת. הכנסת כבר הגיבה את תגובתה בעניין חוק הלאום, ובתגובת הכנסת גם נאמר בצורה בעיניי מאוד מאוד ברורה, שלבית המשפט העליון אין סמכות בכלל לעשות את זה. זה לא רק היה טענה של זה לא המקרה המתאים, זה לא היה רק טענה של החוק הוא בסך הכל בסדר, אלא אמירה מאוד מאוד בולטת אין לבית המשפט סמכות. אני חייב לומר שעוד לא קראתי את כל עמדת היועץ המשפטי לממשלה, אבל אני מאוד מאוד חסר לי בהודעה לתקשורת שיצאה לעמדת היועץ המשפטי לממשלה, האמירה מאוד מאוד ברורה, אין לבגץ סמכות לעסוק בחוקי יסוד, נקודה סוף פסוק. כן, זה כמובן אמירה שאנחנו לא ראינו בהודעתו, אבל מה שכן אנחנו רואים, אשר לפרשנות הראויה של חוק הלאום, מעביר היועץ המשפטי לממשלה, כי חוק הלאום מעגן בחוק יסוד מרכיבי זהותה הלאומית של מדינת ישראל כמדינה יהודית, ובכך הוא נושא מסר חוקתי חשוב ביותר. אלה אמירות שהרבה זמן לא שמענו אפילו מפוליטיקאים מהשמאל הציוני במדינה. שוב, אני לא מתרגש שהאמירה הזאת היא אמירה שנאמרה בחוק היסוד בצורה ברורה. שוב, העובדה שהחוק הזה, חוק הלאום, הוא חוק שטוב או לא טוב, נכון או לא נכון לחוקק אותו, היא שאלה אחת. אני הייתי מצפה מעמדה שמוגשת על ידי משפטן, לא להיכנס בכלל לפינה הזאת, לא לבוא ולהגיד למה החוק בסדר, המסר שלו חשוב, זה לא מקומו של היועץ המשפטי לממשלה. השאלה המשפטית העומדת על הפרק היא אחת ויחידה, האם לבית המשפט העליון יש סמכות לגעת בחוק יסוד, נקודה. אפשר לקחת את זה עוד צעד, האם לגעת בחוק יסוד הלאום, אבל העובדה שהאמירה הזאת לא נאמרה בכל רם וצלול, היא תעודת עניות. כל דבר שהוא מעבר לשורה האחת הזאת, או שתי שורות האלו שמופיע בתגובת המדינה, וגם בתגובת הכנסת, זה מיותר. וזה לא מעביר את המסר הנכון. לבית המשפט העליון. עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה. וכעת אנחנו רוצים לעבור מכיכר הבימה בתל אביב לאורי זקי, מהחזית לשחרור הדמוקרטיה. אורי, ערב טוב. בונה, עשית אותי ג'ורג' חבש, החזית להגנת הדמוקרטיה ויושב ראש הנהלת מרץ אגב. אוקיי, קיבלת. המערכת הפוליטית גועשת, עם המה לאחר מעבר החוק לפיזור הכנסת בקריאה טרומית. מה שמסתמן סוף הממשלה, סוף דרכה של ממשלת האחדות בשבועות הקרובים באופן רשמי. אני דווקא רוצה לשאול אותך, אני רק רוצה... כן? כן, יש פה איזה בדיוק נחמנית שעוברת, אז אני מקווה שזה... אבל הם שמחים, הם שמחים, לא קשור, בחירות, לא בחירות. הם שמחים, ללא ספק. הנחמנים שמחים. שישמחו כמו כלל עם ישראל וכמה שיותר. אני באמת רוצה לשאול אותך, דווקא מה שאנחנו רואים בקרב מפלגות ימין, היום אמירה של חבר הכנסת מתן כהנא, שמצטרפת לאמירות של פוליטיקאים אתמול מישראל ביתנו, שלמעשה הם רוצים אפילו לשבת בממשלה עם מרץ, העיקר לא עם נתניהו. בוא נקשיב לדברים ומיד אחר כך אני אשמח לשמוע אותך. אם יאיר לפיד ומרץ ישנו את הריטוריקה שלהם ויסכימו לקבל את זה שעכשיו אפשר רגע לשים את המלחמות בצד, להפסיק לשסות את הציבור, את הציבורים זה בזה, להפסיק לדבר על החרדים כמו שהם מדברים, להפסיק לדבר על המתיישבים כמו שהם מדברים, להפסיק לאיים בפינויים וכולי, כן? מה כן? תקימו ממשלה עם מרץ ועם לפיד? אנחנו נקים ממשלה, אני שוב יחזור, אייכלר, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה שיכולה להיות בעולם, כל מפלגה ציונית שתבין את גודל השעה ותהיה מוכנה להיכנס תחת האלונקה הזו ולשים רגע את הוויכוחים בצד, תהיה שותפה רלוונטית. כן, אז שותפה רלוונטית, ימינה, בנט, אלת שקד, ביחד עם תמר זנדברג ויאיר גולן, מה דעתך? תראה, אני לא יודע לגבי מה ימינה או הבית היהודי או כל המפלגות האלה, מה הן רוצות. אני אומר לך שמרץ לא תשב באף ממשלה
שאיננה בראשות המרכז שמאל. אנחנו לא מתנגדים לנתניהו באשר הוא נתניהו, וכל אחד אחר שמציג מדיניות שונה לחלוטין ממה שאנחנו במאמינים, אנחנו נשב תחתיו. האם לפסול ממשלות לישיבה באותה קואליציה? לא מאמין שזה ייתכן, אבל אם זה יהיה, אני לפחות אקרא למפלגתי לבחון את זה ברצינות. אבל בראשות בנט, בשום פנים ואופן לא. האם זאת גם העמדה הרשמית של מרץ? תראה, זה לא נדון, אבל אני מעריך שזאת תהיה גם העמדה של ניצן הורוביץ, גם של תמר זנדברג, ואני מעריך גם של יאיר גולן, וגם של הנהלת מרץ שאני עומד בראשה. ברשות בנט אין שום סיכוי. שמע, מרץ זאת לא מפלגת רק לא נתניהו. זאת מפלגת שמאל, שמאמינה בערכי שמאל, והיא לא תיתן את המפתחות לאיש ימין מובהק, על מנת שיבצע המדיניות של ימין. אנחנו רציניים לגבי העמדות שלנו, אנחנו לא במחנה שרק לא נתניהו, אנחנו מתנגדים לנתניהו בגלל העמדות שלו, ומתנגדים באותה אופן גם כן לנפתלי בנט, אנחנו לא באיזה קאט. כן, אז באמת עם האמירה הזאת אני מסכים, שאולי באמת מפלגת מרץ היא המפלגה האחרונה שבאמת מציגה גם אג'נדות שמאל שהם לא רק לא נתניהו, אבל יתרה מכך בוא באמת ננסה להבין ביחד איתך איך השמאל הישראלי הולך לראות בבחירות הבאות, עושה רושם שבאמת הגוש המסתמן הוא פשוט גוש רק לא נתניהו, עם הרבה מפלגות ימין בתוכו. כן, אני מעריך שההתייצבות עכשיו של בנט כמפלגה השנייה בגודלה אחרי נתניהו, אחרי הליכוד, סליחה, אני מבלבל בין הליכוד לנתניהו, זה לא בכדי זה קורה. כן, אבל עושים לי פה פרצופי רק שתדע. כן, אבל אנחנו בנט, אני רק רוצה להגיד פה ש טוב, אחרי זה אתם תבינו. בנט לא יישאר המפלגה השנייה בגודלה. אין מצב שהוא יישאר המפלגה השנייה בגודלה, מכיוון שחלק מהמנדטים שלו יחזרו לליכוד, אחרי שהתחיל קמפיין שתיית המנדטים, וחלק מהמנדטים שלו יחזרו למרכז שמאל, בהנחה שהוא התייצב. מה שקרה, נתניהו הצליח לפרק את האלטרנטיבה שהייתה מולו, שזו כחול לבן. זה לא היה כל כך קשה לפירוק, כי זו הייתה אלטרנטיבה שלא עמדה, כמו שאמרת קודם, על מסד אידיאולוגי. היה שם גם כן האוזר והנדל, וגם לצורך העניין אסף זמיר. מה דעתך על שותפות בין רעם לליכוד? אם המרכז שמאל יסכיל להיות יותר אידיאולוגי, בין רעם לליכוד? כן. תשמע, זה מראה כמה ציני נתניהו. הוא הצליח לגרום לטירונים האלה, גנץ ואחרים, להימנע מלהיות ראש ממשלה, למרות שהיה להם רוב בכנסת הנוכחית, בגלל שותפות עם המפלגה, הרשימה המשותפת. ועכשיו הוא עושה כל מיני שירקס עם אותה רשימה משותפת. ושלא יתחילו להגיד לי על כן טרור, לא טרור, גם על רם אפשר להגיד אותו דבר שאפשר להגיד על חדש או על כל אחד אחר שם. אני יכול עצמי, בלי תחקיר מאוד רציני, להוכיח באותות ובמופתים איך כביכול הם תומכים בטרור וכל דברים. כמובן שזה שטויות, הם לא תומכים בטרור, לא הם, לא איימן עודה ולא אף אחד ברשימה המשותפת. לא, הם תומכים ועוד איך בטרור, הם גם נועמים, אורי, סלח לי, הם גם נועמים בכנסים של טרור. תשמע, אז אוקיי, אז תשמע מה שאמר אבס מנסור על הפיגוע בצרפת, לדוגמה. בסדר גמור, אבל אני שמעתי מה שאיימן עודה אמר בכנס הפתח. אני רוצה לעבור איתך באמת שאלה לסיום מעניינת לא פחות. אז אני אומר, תלך מה אמר אבס מנסור בערבית על הפיגוע בצרפת. שוב, אני לא חושב שהוא תומך בטרור, אבל אם גנץ היה עושה את אותו דבר עם אבס מנסור, הייתם כולכם אומרים הוא תומך בטרור ומה פתאום הולכים איתו וכל הדברים האלה. נתניהו הוא ציני מושלם, הוא לא רואה בעיניים. יש להגיד דבר אחד, הוא באמת רוצה להישאר ראש ממשלה, בניגוד לגנץ שלא מבין את התחום. אנחנו נבדוק את האמירות של מנסור הבא שאתה אמרת. אני גם מבקש אם תוכל לבדוק מתי בפעם האחרונה הרשימה הערבית המשותפת גינתה פיגועי טרור. לנושא אחר, מה דעתך על כך שהיום אמיר פרץ הציג את המועמדות שלו לנשיאות מדינת ישראל? תשמע, אם הוא יעשה למדינת ישראל ולנשיאות מה שהוא עושה למפלגת העבודה, אז אני מציע לחברי הכנסת להיות מאוד זהירים לפני שהם שמים את השם שלו. זה רק מוכיח אגב שהבחירות לא ממש, לפחות לא מבחינת אמיר פרץ, לא ממש מעבר לפינה, כי אמיר פרץ הרי נסמך על ההבטחה של גנץ.
עכשיו, אמיר פרץ מבין שבבחירות הבאות הסיכוי של גנץ להיות באותו של כחול לבן ומפלגת העבודה, אם בכלל יעברו את אחוז החסימה, להיות מיוצגים בכנסת, הוא הרבה יותר נמוך מאשר בכנסת הנוכחית. כלומר, הוא בונה על זה שהבחירות לנשיאות שיתקיימו בעוד חצי שנה, כן, עוד יהיו בכנסת הנוכחית. כנראה אנחנו גם והוא כמובן... והוא תמך השבוע בבחירות טרומיות. אנחנו כנראה גם כמובן נראה אותו מתאחד עם מפלגה אחרת. אורי זקי, תודה רבה. חבר הנהלת מרץ, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. יושב ראש הנהלת מרץ, כמובן. ואיתנו כעת נמצא יששכר זלמנוביץ', הכתב הפוליטי של רדיו קול ברמה. יששכר, ערב טוב. שלום, ערב טוב, הלל לך ולצופים. הלל, כמובן. הלל. כן, כן. תודה רבה. אז באמת בוא ננסה קצת לשפוך אור על מה שקורה דווקא כרגע בסיעות החרדיות, שעושה רושם נאמנות אבסולוטית לעומד בראש מפלגת הליכוד והממשלה, בנימין נתניהו. כן, תראה, נדמה לי שזה היה די צפוי, שזה מה שיקרה בסופו של דבר. הסיעות החרדיות מגלים נאמנות לראש הממשלה נתניהו, המפלגות החרדיות, גם בש"ס וגם ביהדות התורה, המפלגה האשכנזית, מביאים נאמנות מוחלטת, וראש הממשלה נתניהו, שמענו את זה הבוקר גם מהשר ליצמן, שאומר שהוא לא רואה את בנט כאלטרנטיבה שלטונית, וימשיכו לתמוך בנתניהו ובגוש הימין. אגב, נדמה לי שגם ראש הממשלה בעצמו אמר בעבר שהמפלגות החרדיות הם יותר נאמנים אליו מאשר הליכודניקים בעצמם. וזה היה אגב גם חלק מהקמפיין של שר. המפלגות החרדיות להערכתך ינסו לנצל את זה כדי להשיג דברים שהם לא השיגו עד כה מנתניהו? תראה, הניסיון העבר מוכיח שגם את מה שהם רוצים הם מקבלים מנתניהו, הם באמת לא דורשים דברים, אתה יודע, בסופו של דבר כשהם מגיעים למסע ומתן לפני הקמת הממשלה, הם לא דורשים מלא מלא דברים, הם דורשים 2-3 תיקים בשבילהם, והם דורשים את תקציבי הישיבות ואת ההסדרה של חוק הגיוס, שבני גנץ הבטיח ולא נתן להם בסופו של דבר, כמובן שמירה על הסטטוס קוו. ואגב, משהו שהוא קצת מאוד פנים מגזרי, אבל שחשוב לציין אותו, מחר בעזרת השם, מחר בבוקר, מתכנסת ישיבת מועצת של דגל התורה, מועצת הרבנים של דגל התורה, זה דבר שלא קרה הרבה מאוד זמן, ומסתבר שהבחירות גורמות לדבר הזה לקרות עכשיו. על הפרק, כמובן, חוק הגיוס שבני גנץ מעכב, חוק הגיוס שנמצא בבגץ, וגם תקציבי הישיבות ומוסדות החינוך, כן, שיוצאים לבחירות, דורות להסדיר את העניין הזה. לסיום, יששכר, הימור שלך, לאן המערכת הפוליטית הולכת בשבוע הקרוב? נדמה לי שהמערכת הפוליטית הולכת בשבוע הקרוב עוד צעד לקראת הבחירות. אני חושב שכחול לבן... הכנסת תתפזר עקב החוק לפיזור הכנסת? כן, בדיוק כך, הממשלה הזאת כבר לא תתפקד, היא כבר בחיים, גם אם יגיעו לאיזשהו סוג של פשרה שידחה את זה לאחרי הקיץ, שגם זה חייב לציין שהפשרה הזאת לא נראית באופק, כן. הכנסת כבר מפוזרת, מה שנקרא. יששכר זלמנוביץ', תודה רבה ששוחחת איתנו. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו עדיין נשאר כאן. תשארו איתנו. המהדורה המוקדמת, תודה רבה שחזרתם אלינו. היום הוא יום ההוקרה לפצועי מלחמות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אנחנו רוצים לשוחח כעת עם דרור זיכרמן מהארגון האמת שלי. ערב טוב, דרור. ערב טוב. ראשית, בואו... נשמע. בסדר גמור. ראשית, בואו באמת ספר לנו על סיפור הפציעה יוצא הדופן שלך. במהלכה היית במצב של מוות קליני. אז כן, נפצעתי לפני 15 שנים, האמת שעוד שבועיים אני בדיוק 15 שנים, זה בנר חמישי של חנוכה. הייתי, שירתי כלוחם בגדוד נחשון, והייתי חלק מצוות סיור בגזרת טול כרם. במהלך הסיור קיבלנו התראה על כוונת מחבלים, לבצע פיגוע באחד מופעי חנוכה בישראל. המפקד ששומע את ההתראה בקשר, ואנחנו הולכים במהירות להקים מחסום ביציאה מהעיר טול כרם. אנחנו בודקים רכבים, ובמהלך הבידוק מגיעה מונית, בפנים יש 8 נוסעים. אנחנו מוצאים אותם החוצה לבדיקה, ואחד מהנוסעים מתברר כמחבל מתאבד. כן. ולפני שבכלל ראינו שיש עליו משהו, אני, הלבוש שלו וההתנהגות שלו עוררו את החשד שלי. אז תכננתי, רציתי לראות בו, כי הוא התנהג בצורה מחשידה, בצורה שלא משתמעת לשני פנים, אבל לא זיהיתי מטען או משהו.
ואז אני המפקד שאומרת תוריד את הנשק, אסור לך לראות, כי יש אור פתיחה באש, אז לפי אור פתיחה באש נמור את הנשק, ואיך שהמפקד שמסתובב אליו, הוא אומר לו להוריד את המייל, הוא מוריד את המייל בתוך כדי שהוא מוריד, בום. מתפוצץ. מפעיל את המיטה, מפוצץ את עצמו. כן. המפקד שלי, אורי בינם, זיכרונו לברכה, נהרג באירוע, במקום. אני נפצעתי פציעה קשה, כל חלקי הגוף, בפלג גוף תחתון, רגליים, מפסעה, בטן. פוניתי במהירות מזירת האירוע, הגעתי לבית החולים אליאף וכמעט ללא דם. שם בעצם אני עובר מוות קליני, שנמשך בערך שתי דקות, ואחר כך אני בקומה של כמה ימים. ולמעשה בנר שמיני של חנוכה, כאשר החנוכיה מלאה ומאירה, אתה גם חוזר להכרה. בדיוק, להפתעת כולם אני מתואר בנר השמיני של חנוכה ואני חוזר, בעצם כן, ממוות אני חוזר פשוט לחיים. נס חנוכה של המשפחה פשוט, משהו, זה אני לא אדם דתי, מעולם לא הייתי שומר, אבל זה כן יש פה, זה כן אפשר להגדיר את זה כנס כמשהו שבאמת מאוד חזק עבורי ועבור המשפחה שלי. לא ספק. אז במסגרת הארגון האמת שלי, מה הדברים המרכזיים בהם אתם מתעסקים? אני לא רק במסגרת הארגון, גם במסגרת העצמאית שלי, אני מעלה מודעות לפוסט טראומה בעיקר. ארגון האמת שלי עוזר מאוד את העניין, יחד עם בני עקיבא ועוד כמה ארגונים, העלו את העניין של יום הוקרה לנכי צה"ל, לפצועי מערכות ישראל, ולאנשים שתרמו את חייהם למדינה, ו... אין להם יום שמוקירים אותם. אנחנו מוקירים הרי את המתים באופן קבוע, ואנחנו צריכים להוקיר ולשבח את החיים, את אלה שנשארו פה והגנו בגופם על המדינה. ואני, במסגרת היום הזה, אני לא רק מדבר על הגבורה ועל ההוקרה, אלא משתתף הסיפור האישי שלי בעניין של להעלות תמודות לפוסט טראומה. כי אני גם נכה צהל, גם פיזית, נמצאתי פיזית בכל הגוף, ובנוסף לזה אני גם אלום קרב. אני פוסט-טראומטי ואני מדבר הרבה על העניין של התמודדות נפשית, שיקום נפשי, לצמוח מפציעה ולעבור קשיים ולהתמודד איתם כמה שבדרך הכי טובה שאפשר. דרור, לסיום, שזה... מה באמת אתם מנסים להשיג ולקדם למען אותם פצועים, גם נפשית וגם פיזית? מה שחשוב זה ההכרה הציבורית, ההוקרה הציבורית, ומעבר להוקיר, לעזור לשלב את החבר'ה הנכים והפצועים להשתקם ולהשתלב בחברה, ולתת להם את האופציה להשתקם בצורה שתטיב עימם ותעשה טוב לכולם, ושיהיו כמה שפחות פוסט-טראומטיים. בעזרת השם, יש איזושהי דרך שאפשר אולי לתרום ולסייע לכם? אני, שוב, אני רק רוצה לתקן, אני לא מייצג את האמת שלי, אני מעביר דרכם הרצאות לפעמים, אתה יכול לפנות לאביחי שורשן שהוא יותר קשור לארגון הזה, אבל אני, אפשר דרכי, לי יש הרצאות שאני מעלה מודעות לפוסט טראומה, ואני מדבר על זה גם בפייסבוק ובעוד מקומות, יש לי הרצאה שנקראת הדרור לבחור ואפשר לפנות אליי. דרור, תודה רבה ששוחחת איתנו, רפואה שלמה לך ולכל פצועי מלחמות ישראל ונפגעי פעולות האיבה כמובן. שיהיה לך המשך ערב טוב. ואיתנו נמצא ארי גלר, יועץ אסטרטגי, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. תודה רבה שהגעת. תודה. אתה בתור יועץ אסטרטגי, מה הייעוץ הכי טוב שאתה עכשיו יכול לתת לכלל ראשי סיעות, המפלגות, בכנסת, בחירות, לא בחירות? אז זה תלוי למי, אתה יודע, בסוף יש שם כל כך הרבה שחקנים, זה כל אחד, לא לכולם מתאים אותו דבר, אבל אני חושב שכאילו בסוף, אתה יודע, ראיתי גם הייתה את הפרשנות המקדימה של איסחר זלמנוביץ' קודם לכן. אני חושב שבסוף אנחנו חוזרים לוויכוח הגדול, גם ראינו שהתקשורת עלתה שלב במאבק הזה עם ההגדרה של אמת או שקר, ואני חושב שבסוף אנחנו הולכים לסיפור הגדול, שזה כמו שהם הגדירו אמת או שקר, זה השם עכשיו שהם מכנים את זה, אפשר לקרוא לזה ימין ושמאל, אפשר לקרוא לזה עוד בהרבה כן. שמות אחרים, ולשם אנחנו מתנגזים. אתה עדיין נשאר איתנו, ועכשיו אני רוצה ביחד איתך לעבור לסיפור ייחודי ומרגש, שמביא לנו הרב שלומי גרינוולד, סיפור מרגש סביב התפרצות מגפת הקורונה, ומיזם יוצא דופן.
הרב שלומי גרינוולד, ערב טוב. ערב טוב לכולם, מה שלומכם? הישירות מברוקלין, ארצות הברית. כן, נכון. אז בוא באמת ספר לנו על המיזם יוצא הדופן שלך במסגרתו, כתיבה של עשרות ספרי תורה למען רפואת חולי מגפת הקורונה. כן, נכון, נכון. ברוך השם, אני רוצה להביא לכם את הרקע, איך שהתחלנו ומה אנחנו עושים. בשנת תפקוף י' ב' התעורר כתרו גדול, לא עלינו, בעיר מז'ובוש בזמן הבעל שם טוב. והיו מחלה קשה מאוד, אני לא יודע בדיוק איזה מגפה, אבל היה מגפה נוראה, ואף אחד מהעיר לא ידע מה לעשות. אז הם הגיעו לבעל שם טוב ושאלו, הבעל שם טוב הקדוש, מורנו, תעזור לנו, מה עושים? אז הוא אמר להם להתחיל לכתוב ספר תורה, והוא נתן ברכה שבעזרת השם המגפה נעצרה. וזה היה הסיפור שהסופר שמה בזמן של בר שם טוב כתב שתי יריות של הספר תורה והמגפה נעצרה. אז אני הייתי בברוקלין כמו שאמרת, והייתי מושכב עם הקורונה, והיה חבר קרוב שלי שלח לי מכתב של אדמו"ר הרייץ, הרבי הקודם, והוא אמר לי, תראה את המכתב ותעשה משהו עבור השכונה בברוקלין, תעשה משהו בשביל היהודים, כי לא עלינו, היו בלי גוזמה, כל 20 דקות היו עוד מישהו שנפטר, והיה כאוס גדול, היה, אף אחד לא יודע מה לעשות. אז הוא שלח לי המכתב, תעשה משהו. אז התקשרתי לידידי, שני ידידים, הרב זלמי כהן וברל יוניק, שתי עסקנים גדולים, איש עסקים ועסקנים גדולים פה בשכונה, ואמרתי להם, בוא נעשה שותפות ביחד, שנעשה שליש, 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 ויכתוב ספר תורה עבור הקהילה. על כמה ספרי תורה אנחנו מדברים עד כה, הרב? אז בהתחלה היה ספר תורה אחת, ו... יש בספר תורה 805 אותיות בתורה. ובקיצור, יש סיפור ארוכה, אני יכול לדבר הרבה על זה, אבל בקיצור, בשש שבועות יש יותר, הספר תורה התמלא, ורק מארץ הקודש יש כמעט 80,000 יהודים שהשתתפו בספר התורה. כן, כל כך מרגש לשמוע שאתה קורא לארצנו ארץ הקודש, ביטוי שלצערנו אנחנו לא שומעים אותו כל כך הרבה. ביום ראשון הקרוב אתם מתכוונים לקיים אירוע חגיגי לסיום כתיבת כל אותם ספרי התורה. ספר לנו מה יקרה שם. אז יש לנו גודל הזמרים, אברהם פריד, מרדכי בן דוד, חיים ישראל, שמולי אונגר, ברוך לוין, Eighth Day, אלי מרקס, מנדי ג'ייקובסין, שלמה שמחה. כל הכוכבים. כמעט כל הכוכבים. ואיפה אפשר לצפות? בוא ספר לנו, מגפת הקורונה, אני מניח שאי אפשר להגיע למופע עצמו. נכון, יש שידור חי באתר שלנו, unitedforprotection.com, unitedforprotection.com, ויהיה גם כן על האתרים השונים, בארץ, בחול. כבוד הרב שלומי גרינוולד, יישר כוח על המיזם החשוב, והלוואי שמגפת הקורונה כבר תיעלם מהעולם. תודה רבה ותצליחו. נצליח, אמן ואמן. תודה רבה. וכעת לנושא הבא, הבוקר פורסם כי ממשלת נורווגיה החליטה להתעלם מהרשימה השחורה של האום, המנסה לפגוע בחברות ישראליות הפועלות ביהודה ושומרון. איתנו נמצאת כעת אולגה דויטש, סגנית נשיא מכון המחקר NGO מוניטור. אולגה, ערב טוב. ערב טוב. אז מדובר בהחלט בבשורה משמחת. ספרי לנו ולצופים מה הרקע להחלטת נורווגיה, ובעיקר, האם היא בשורה למדינות נוספות להערכתכם?
אז כמו שציינת, זו החלטה מאוד חשובה ותקדימית. ניתן קצת רקע, מדובר ברשימה שחורה שהונפקה על ידי מועצת זכויות אדם של אום, שמציינת 112 חברות שלפי מה שלטענתם היא ממליצה לא לעסוק איתם מפני שהן פועלות בדרך כלשהי מעבר לקו הירוק. אחת החברות ברשימה הזאת היא חברה נורווגית, אג'נסיה, שהיא חברת בת של אקספדיה. כולנו מכירים את האתר התיירות הזה, שחשוב לציין, לאקספדיה אין נוכחות פיזית מעבר הקו הירוק, והיה לובי מאוד מאוד חזק בנורווגיה בניסיון למעשה למנוע מחברה הזאת, מחברת בת של אקספדיה, להשתתף במכרז מאוד מאוד משמעותי, שהוא למעשה לטפל בכל הטיולים של כל עובדי ממשלה של משרד החינוך, אוניברסיטאות, מכללות, משרד החינוך של נורווגיה. מדובר בעסקה ענקית. למזלנו, ממשלת נורווגיה ומחלקת רכש של ממשלת נורווגיה פוסקת שאין סיבה משפטית להטיל סנקציה כזאת על חברת בת של אקספדיה, מפני שלפי החוק הבינלאומי וחוק הנורווגי, חוץ מאיזה חוסר במקצועות, בהתנהלות של החברה, אין סיבה לאסור מהם להשתתף במכרז. למה זה חשוב כל כך? ברור שמדובר פה בתקדים משפטי, כן? שלמעשה אומר, למרות כל מה שמועצת זכויות האדם והרשימה השחורה וכל הארגוני חרם, ארגונים לא ממשלתיים שעומדים מאחורי המון מהפעילות והמון מהתוכן שברשימה הזאת, למרות כל המאמצים שלהם, כל מדינה ומדינה יכולה בקלות להתעלם מזה ולהיצמד למשפט הבינלאומי. אבל מדובר פה גם בתקדים פוליטי שלדעתי הוא אפילו עוד יותר חשוב. אולגה, אני רוצה לשאול אותך, יש מדינות נוספות לדעתך, וכמובן לדעת מכון המחקר, שאת הסגנית נשיאה בו, שהצטרפו ולמעשה יהיו כמו נורווגיה, ויגידו שהרשימה השחורה, אותה הרשימה האנטישמית שאני קורא לה, בעצם לא מעניינת אותם, והם משתפים פעולה עם החברות הפועלות ביהודה ושומרון? אני מאוד חושבת שכן. אנחנו גם פועלים בלהעלות מודעות, אנחנו שולחים גם למשפלת נורווגיה לוועדה מיוחד שהם הקימו, אנחנו הגשנו מסמכים עם נימוקים משפטיים, למה אין סיבה משפטית להיצמד לרשימה השחורה. צריך לציין ש-28 מדינות בארצות הברית יש להם איסור למעשה שהחברות יתמכו ב-BDS ובחרם. ובוא רק נגיד שאנחנו פה מישראל הרבה פעמים מתבוננים את מה שמתרחש במועצת זכויות אדם, ואנחנו מקבלים רושם שזה הרבה יותר חשוב ממה שזה, כי יש בועה פוליטית שם. בסופו של דבר אנחנו חייבים להמשיך לפעול מול מדינות ולקרוא להם במיוחד, בטח ובטח בשנה של קורונה, להיצמד לאינטרסים עסקיים ולמשפט הבינלאומי. כן, אולגה דויטש, סגנית נשיאת המכון NGO מוניטור, תודה רבה ששוחחת איתנו, וישר כוח על הפעילות החשובה. ארי, אז מאבק בחרם, מאבק מבורך. לגמרי מבורך, ובעיקר ההחלטה שהגיעה שם, השאלה, כאילו, וזה קצת פחות צריכנו להבין, אבל השאלה זה כאילו בסוף, האם אנחנו רואים פה איזה שבירת איזון שהכרנו עד היום בין הגורמים, הארגונים האנטישמיים לצורך העניין, לבין המערכות הפוליטיות. פה אנחנו רואים פעם ראשונה שהמערכת מתייצבת, השאלה אם זה ימשיך ככה גם לפעמים הבאות, או ש... פעם אחת וחד פעמי, בגלל, אתה יודע, שיקולים כלכליים אולי גדולים שהיו בסיפור. אז באמת, בהמשך לנושא החשוב, שהוא מאבק בחרם, אנחנו רוצים כעת לצרף אלינו את שגריר ישראל באום ובארצות הברית, גלעד ארדן. ערב טוב. ערב טוב הלל וערב טוב לצופים. אני עדיין לא שגריר ישראל בארצות הברית, זה... בוושינגטון, סליחה, אתה צודק. לא, גם זה... גם וגם. המינוי בסוף רק על האום.
לא, המינוי הוא גם לארצות הברית, אבל הוא יתחיל רק ביום השבעת הנשיא החדש, בעוד חודש וחצי. אז אנחנו מעט הקדמנו. אז באמת, גלעד, אחד הדברים שמעסיקים אותך בימים אלה, הוא הכרה בגירוש יהודי ארצות ערב על ידי האום. ספר לנו איכן זה עומד. כן, אנחנו שנים רבות מדברים על הצורך לא להתמקד, כמו שהפלסטינים אויבינו רוצים, רק ב... מה שהם קוראים הפליטים, כן, צאצאי הפליטים של הערבים שחיו בארץ ישראל כשהייתה החלטה על הקמת המדינה, כי אנחנו יודעים היטב שהיו גם 850 אלף יהודים שבעקבות ההחלטה בכ"ט בנובמבר כאן באום גורשו ממדינות ערב, מעיראק, ממרוקו, מלבנון, ממצרים, מסוריה ומאוד מדינות. היו לנו קהילות יהודיות מסגסגות, מצליחות, רכושן נבזז, נעשו בהם פוגרומים, כמו בעיראק למשל, הפרהוד, והם נאלצו לעזוב את מדינותיהם, והפליטות היהודית מארצות ערב זו בעיה שמעולם לא הוכרה באופן רשמי על ידי האום, המורשת שלה, המסורת שלה, לא באה לידי ביטוי פה במסדרונות בניו יורק, וזה מאבק שאני החלטתי להוביל כאן כאחד הנושאים המרכזיים שלי, כן. גם בגלל החובה המוסרית שלנו כלפי אותם מאות אלפי משפחות יהודיות שגורשו, וגם בגלל שבעתיד, אם פעם יהיה מסע ומתן פוליטי, עם כל הכבוד, לא הגיוני שרק הבעיה שהפלסטינים מציגים היא זו שהיא תהיה על השולחן, ולא הפליטות היהודית שסבלה לא פחות ואולי יותר, כאשר גורשה בעקבות כן. הקמת מדינת ישראל. אז באמת, מר ארדן, אני רוצה לשאול אותך, האם עד כה באמת נתקלת באיזשהם התנגדויות מיוחדות, אולי דווקא ממדינות שיש לנו איתם יחסים דיפלומטיים? ודאי שכן, כיוון ששנים רבות מדינות ערב ומדינות המוסלמיות, וכידוע יש כאן אחוז מאוד גדול מ-193 המדינות החברות באום, הן מדינות שמצביעות כמעט באופן אוטומטי נגד כל יוזמה שמגיעה ממדינת ישראל. אבל עכשיו, בזכות הסכמי אברהם, יש אווירה אחרת, יש נכונות לשתף פעולה גם על נושאים רחבים יותר, ולכן אני מנסה למנף ולתרגם את הסכמי אברהם, את הסכמי השלום שהממשלה שלנו הובילה ושהצלחנו לחתום, שבאמת הם שינוי היסטורי של המזרח התיכון, גם לתחומים נוספים, כמו ההכרה בפליטים היהודים מארצות ערב, או כמו למשל להריץ ישראלים לתפקידים חשובים באום, כן. מודל יפיטוסי שלנו, שנבחרה השבוע לוועדה, אולי בין היוקרתיות ביותר כאן, הוועדה למען אנשים בעלי מוגבלויות, היא נבחרה על תשעה מקומות שהתמודדו עליהן כמעט 30 מדינות, והיא זכתה במקום השני, כש-109 מדינות כן. תומכות בה. אנחנו הובלנו קמפיין דיפלומטי ארוך כאן באום יחד עם משרד החוץ, והנה התוצאות שהגיעו. מר ארדן, אני כמובן ככה לסיום אשמח לשמוע את דעתך בתור אחד הבכירים לשעבר במערכת הפוליטית בישראל. אתה ודאי ער למתרחש. לאן לדעתך מדינת ישראל הולכת בשבועות הקרובים? טוב, אני כמובן כדיפלומט כיום נמצא באיזשהו סוג של פסק זמן מהפוליטיקה עד שאני בעזרת השם אחזור בעוד מספר שנים, אבל אני חושב שאפילו כאזרח וכל מי שצופה בנו מרגיש כך, בתקופה הזו שאנחנו חייבים להיות מאוחדים כדי להציל חיים, כדי לתת מענה כלכלי לכל מאות אלפי אנשים שנפגעו מהקורונה, זה הזמן הגרוע ביותר להידרדר למערכת בחירות, ולכן אני רק יכול לייחל ולהתפלל שבסוף השכל הישר יגבר, ונמשיך ביחד כממשלה מאוחדת להיאבק בקורונה, עד שנמגר אותה באמת, והאזרחי ישראל יוכלו לחזור למסלול החיים הבריא והרגיל שהם היו רגילים לו עד לפני מספר חודשים. ובכן ולא בלבד, האם יהיה נכון לקיים פריימריז בליכוד לדעתך? אני לא יכול להתייחס. זאת סוגיה מאוד מאוד פוליטית. אתה יכול לשאול אותי על ההצבעות שהפלסטינים מנסים לייצר כנגד מדינת ישראל, אני אשמח להרחיב. אבל פריימריז בליכוד זה משהו שתמיד אהבתי, התמודדתי בו מספר פעמים, ברוך השם נבחרתי. הצלחת גם. שלושת... כן. ברוך השם, נבחרתי תמיד באחד משלושת המקומות הראשונים
מאז 2006, כן. אבל עכשיו אני כרגע מחוץ למשחק. שגריר ישראל באום גלעד ארדן, ובקרוב גם שגריר ישראל בארצות הברית. תודה רבה ששוחחת איתנו, והמשך ערב או יום נעים ונפלא לך. תודה. כן, וכעת אנחנו רוצים לעבור לעידן מוטולה, מנהל עמותת שווים, שנמצא בחיכר הבימה. ערב טוב, עידן. ערב טוב, מה נשמע? בסדר גמור, אז באמת בואו ספר לנו קצת על עמותת שווים. אנחנו נתקלנו בקמפיין דיגיטלי, בו ראינו מספר אנשים, כותבים את שם קרובי המשפחה שלהם ברקע סגול. ספר לנו מה מיוחד בקמפיין השנה. אז תרשה לי כמו עיתונאי ותיק להתחיל מהחדש. האורות הסגולים שראיתם בקמפיין, זה קמפיין בשם לילה סגול, פרויקט בשם לילה סגול. הפרויקט הזה מצוין היום, היום הבינלאומי לזכויות אנשים עם מוגבלות, שזה יום שמצוין בכל העולם. מפעל הפיס, יור מפעל הפיס, אביגדור יצחקי, אנחנו אתר שווים, השלטון המקומי, החלטנו להביא את הפרויקט הזה בפעם הראשונה לארץ, ולהאיר 100 בניינים בכל רחבי הארץ בסגול, מקריית שמונה ועד אילת. סגול רק צריך להדגיש, הוא הצבע שמזוהה עם אנשים עם מוגבלות בעולם. כן, אז באמת בתור מנהל עמותת שווים, בוא ספר לנו מה באמת האתגרים שלכם בתקופה הקרובה. על פניו, אנשים בעלי מוגבלות צריכים להיות שווים לכולם. אתה צודק. אני אגיד כמה מילים על העמותה בקצרה, שתבינו מה, במה אנחנו מתמקדים. אנחנו עמותה לא כל כך שגרתית, שבעצם מנסה לעזר בתקשורת, בתקשורת המונים, כדי לשפר את המצב של האוכלוסיות האלה של אנשים עם מוגבלות בישראל. אנחנו מפעילים אתר חדשות שנקרא שווים. באתר אנחנו מעלים כתבות, ידיעות, מאמרים שיש להם אג'נדה מאוד מאוד ברורה לקדם את האוכלוסייה הזאת, לקדם את השילוב של האנשים בה, להילחם באפליה, באטימות לב ובירוקרטיה מוגזמת, וגם לא פחות לתת מקום לסיפורים חיוביים, טובים, הישגים של אנשים בתוך הקהילה. אנחנו למשל מקדישים הרבה לסיקור של ספורט פרלימפי, שלא מקבל הרבה סיקור בכלי התקשורת הרגילים. ומה שחשוב לי להגיד עוד, זה שאת התוכן בשווים עושים אנשים עם מוגבלות. זה נורא נורא חשוב. כלומר, מי שעושה להערכתי 80 או 85% מהתוכן, זה כתבים צעירים שאנחנו מכשירים, שיש להם לפעמים שיתוק מוחין, ולפעמים אוטיזם, ולפעמים עיוורון, ולפעמים לקות ראייה, ולפעמים אנורקסיה. והחברה האלה לומדים אצלנו ביום-יום איך להיות עיתונאים יותר ויותר טובים, כשהמטרה בסוף היא לעזור להם להיקלט עוד כמה שנים בכלי התקשורת המרכזיים, שהם יהיו ככה יותר מבושלים, ואז כל המדינה תוכל לראות שאין שום בעיה שיש מגישה בכיסא גלגלים, ואין שום בעיה שיש פרשן עיוור. הנה, תראה, אחד הפרשנים הבכירים ביותר בחדשות 12 הוא נכה צהל, קוראים לו אמנון אברמוביץ', ולמרות הקושי, ולמרות כל הדברים שהוא עבר, הוא, אתה יודע, אחד העיתונאים הטובים שיש לנו. ללא ספק, אני באופן אישי אשמח לשתף פעולה עם כמה שיותר מהם. אז באמת, לסיום, עידן, בוא ספר לנו איך אפשר אולי לסייע ולתרום לעמותה שלכם? תראה, אנחנו כרגע לא נמצאים בתהליך של, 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 של קמפיין תרומות. אנחנו כרגע באמת ממוקדים בתוך לילה סגול. קודם כל כן, עיתונאים למשל, אני מאוד אשמח, למשל שיהיו מנטורים, עיתונאים מכל כלי התקשורת של החבר'ה שעושים אצלנו, של החבר'ה שעושים אצלנו את, את הלימוד היומיומי, זה יכול להיות דבר נפלא, אז כל עיתונאי מעולה שרוצה לפנות אנחנו נשמח לקבל, ואני מבטיח לך שברגע שאנחנו נצא לאיזשהו מסע גיוס תרומות, אתם הראשונים שאני פונה אליהם. אז הנה, קיבלת לפחות אחד, ואני בטוח שעוד יצטרפו, ודאי מערוץ 20. עידן מוטולה, תודה רבה ששוחחת איתנו, וישר תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה לכם, שיהיה לנו לילה סגול. שיהיה לנו לילה סגול, תודה, סגול ביי, זה ביי, גם ביי. גבעתי, אז בכלל. הפסקת פרסומות גבעתי? קצרה, ומיד לאחריה אנחנו נהיה כאן, במהדורה המוקדמת. מעלת המודעות עבור אנשים בעלי מוגבלויות. אנחנו רוצים לצרף כעת את שלמה קשת, בעל מפעל אדווה, הפועל כעסק חברתי. ערב טוב, שלמה. ערב מצוין. אז מה כל כך מיוחד במפעל שלכם, ומה מגדיר אותו כעסק חברתי? מה שמיוחד במפעל שלנו, שהוא קודם כל הוקם
בבסיסו בשביל להעסיק אנשים צריכים מיוחדים. וזה התחיל מצורך מאוד אישי, יש לנו בן עם תסמונת דאון, ולקראת התבגרותו חשבנו איך אנחנו יוצרים לו מקום תעסוקה, לו ולחברים שלו כמובן, והקמנו באמת את אדווה, אוצרות מהטבע, שזה מפעל לייצור קוסמטיקה טבעית. יפה. אז באמת במסגרת הפעילות הזאת, אני מבין שאתם גם משלבים עובדים בעלי צרכים מיוחדים? כן, אנשים עם צרכים מיוחדים, ליתר דיוק, מכל מיני רמות, מכל מיני סוגים. וזה מה שמעניין במפעל שלנו, המגוון. המגוון של האנשים שבעצם הם שונים מאוד אחד מהשני, והם מעצימים גם אחד את השני תוך כדי הפעילות שלהם. במסגרת העבודה הזאת אני בטוח שבאמת יש גם לא מעט רגעים מרגשים. אתה יכול לשתף אותנו באחד כזה? וואו, יש המון רגעים מרגשים. כמעט כל יום הוא מרגש מ... ויש בו דברים, הפתעות ודברים מעניינים. אני אספר אולי סיפור של אחד העובדים שהגיע אחרי שיקום ארוך, אחרי תאונה קשה מאוד, תאונה דרכים קשה, כשהוא היה משותק בכל חלקי גופו. וכשהוא הגיע הוא היה מסוגל לעשות רק עבודה מאוד קטנה ומוגבלת, בעצם להחתים את הסבון, ולאט לאט העלינו את הרף, כמובן לא יותר מדי גבוה כדי לא לתסכל, אבל העלינו לאט לאט את הרף, והיום עושה הרבה מלאכות שלא חלמנו שהיה עושה אותן כשהוא הגיע. אז שלום, באמת, מה יש לך... זו דוגמה קטנה. כן, מה יש לך באמת להגיד לאותם בעלי עסקים ומפעלים שכרגע צופים בנו ואולי מעט חוששים לשלב אנשים עם מוגבלויות? אז אני חייב להגיד שאנשים עם מוגבלויות הם עובדים במסירות אדירה, הם נותנים באמת את כל הנשמה ואת הלב, הם לא יוצאים להפסקות דחופות כמו שכולנו רגילים, להפסקות קפה ואישון וכדומה, והם באמת עושים את הכל. ואין לי ספק, ואני רואה את זה במשך השנים הרבות שאני קשור לנושא הזה של אנשים צריכים מיוחדים, שבעצם הם, אנחנו חושבים שאנחנו תורמים להם, אבל אנחנו הרבה יותר נתרמים מהם בהמון המון היבטים. ללא ספק. שלמה קשת, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. וכעת אנחנו רוצים לעבור לרב משה שילת, מהיוזמים של אירועי צמה. ערב טוב, שלמה. ערב טוב לכם ולמאזינים, לצופים. השנה אירועי צמה התקיימו במתכונת מעט שונה עקב התפרצות מגפת הקורונה. בוא ספר לנו עליהם. כן, השנה אנחנו כמו לאירועים הגדולים, בשידורים, אבל מדובר בתוכנית מושקעת מאוד, תוכנית שכל מי שיכנס אליה לא יצליח לעזוב את המרקע, צריך להכין... טלוויזיה גדולה, צריך להתכונן למשהו שובל לב ולהישאב לתוכו. אנחנו מדברים על האמנים הגדולים בישראל, על תוכנית מושקעת של שעתיים. היא תשודר כאן אצלכם במוצאי שבת בשעה 8. כן. ואנחנו מאמינים שעשרות אלפים יתכנסו ויתרגשו וישירו ויבכו וירקדו. כי התוכנית תהיה מאוד מיוחדת. אז הרב משה שילת באמת במוצאי שבת הקרובה, יוטט כסלב, מדובר באירוע חגיגי לציון 222 שנים לשחרור בעל התניא. אז באמת תספר לנו קצת ותעניין את הצופים, מי מתכוון להופיע באותו אירוע ענק? קודם כל אנחנו מדברים על בעל התניא שהוא תלמידו של רבי דוב בר, המגיד ממזריץ', שנפטר ביום הזה, המגיד ממזריץ' נפטר ביום הזה, ולפני שהוא נפטר הוא קרא לתלמידו בעל התניא, רבי שניאור זלמן מלאדי, ואומר לו, היום הזה הוא יום ההילולה של שנינו. כעבור שנים, לא שנים רבות, בעל התניא נכנס לכלא, למאסר קשה שהתמקד בבעיות הרוחניות שכביכול הוא יצר, בכל החידושים שלו, שאלו אותו שאלות לא פשוטות על כל השיטה שלו בעבודת השם, לקחו ממנו תובנות בנושאי תפילה, רצו להבין למה הוא כן מורד במלכות או לא מורד במלכות, כן. עד כמה הוא קשור לארץ ישראל, דברים שהיו על הגבול שבין שמיים וארץ, ואז ביותר כסלב הוא יוצא החוצה, והיציאה הזאת היא באמת הבשורה של החסידות. כן. מקבלת
הרב משה שילת, אנחנו מסיימים, וכמובן נזכיר שבמוצא שבת הקרובה בשעה 8 כולם מעבירים לערוץ 20, אם לא היו שם מעט קודם לכן, ורואים את מופע צעמה המיוחד. תודה רבה משה, ושנדבר תמיד רק בשמחות. תודה. מיד לאחרינו מבזק החדשות לשעה 7, ומיד לאחר מכן התוכנית ריקלין ושוט, הפעם עם עירית לינור. תודה רבה שצפיתם. עד כאן, מהמהדורה המוקדמת.